אני עופר ממשטרת ישראל, כן? יש לנו צו חיפוש נגדך. לחיות בר וערכי טבע מוגנים. שאלה בשביל זה? לא, אין לי רישיון לקנאביס, אבל... יש לך עוד בבית? לא, זה כל מה שיש. הבוקר במסגרת מבצע נגד סחר והחזקת ערכי טבע בוצע פעילות של המדור להגנת הסביבה במשטרת ישראל בשיתוף רשות הטבע והגנים במטרה למנוע סחר בערכי טבע מוגנים וחיות בר המוחזקים ללא היתר. כמו שנעשה זה כרגע, נחזיר את החיפוש. תוציא בבקשה. עיקרון. במהלך החיפוש נתפסו שני נחשים מסוג פיתון בורמזי ופיתון מרושק אשר הוחזקו בתנאים מחמירים בניגוד לחוק. כמו כן במהלך החיפוש נתפסו אמצעי לחימה וחומר חשוד כסם. חשוד עוכב ותיק החקירה נגדו הועבר להמשך טיפול תחנת הראל ורשות הטבע והגנים.